טוב, בוקר טוב לכולן, מה נשמע? איזה כיף. אנחנו ביום השני של האתגר שלנו, ואני חייבת להגיד שאני ממש ממש שמחה מכל ההודעות שאני מקבלת בפרטי, מהשיתופים שלכן. זה ממש מרחיב לי את הלב, ההתמסרות שלכן, ואני רוצה ממש להגיד לכן תודה. כל מי שהצטרפה היום או אתמול בערב ועדיין לא ראתה את השיעור הראשון, אתם ממש מוזמנות לשלוח לי הודעה בפרטי, ואני אשלח לכם את השיעור ואת דפי העבודה של אתמול, כדי שתשלימו. אז על מה אנחנו הולכות לדבר היום? אז היום אנחנו נתמקד בשני נושאים מאוד מאוד חשובים, גבולות פנימיים וגבולות חיצוניים. אנחנו נבין איך הם קשורים לריצוי ולמה הם חשובים כל כך, ואיך אנחנו יכולות להציב אותם באופן נכון ובריא בחיים שלנו. אז בואו נתחיל. אז מה זה גבולות פנימיים? גבולות פנימיים זה בעצם הגבולות שאנחנו מציבות עבור עצמנו. הם קשורים למידת הביטחון והיציבות שאנחנו מרגישות בקשר לעולם הפנימי שלנו. גבולות פנימיים קשורים ממש לסט הערכים שאנחנו מחזיקות בתוכנו, לכל מיני אמונות שונות שאספנו במהלך החיים ושלמדנו בבית, למה שאנחנו מרגישות שנכון או לא נכון, והם קשורים באמת למה שאנחנו מוכנות לקבל או לא לקבל מהסביבה, ועד כמה אנחנו מסוגלות וקשובות לצרכים שלנו, לרגשות שלנו, והיכולת שלנו להיות נאמנות לעצמנו. גבולות פנימיים קשורים מאוד מאוד להבנה של מה אני מרגישה עכשיו, מה אני צריכה כדי להרגיש בטוחה, מה אני צריכה כדי להרגיש מרוצה מעצמי, בכלל היכולת לעצור ולזהות מה קורה לי בפנים. זה הקשר, זה מה שנקרא גבולות פנימיים. מה זה גבולות חיצוניים? נכון? זה די ברור. גבולות חיצוניים זה הגבולות שאנחנו מציבות כלפי אחרים. זה בעצם הקווים שאנחנו מייצרות בתוך מערכות היחסים שלנו עם בני זוג, עם הילדים, עם חברים, עם קולגות, או לא חשוב, כל אדם שנמצא בחיים שלנו, וגבולות חיצוניים בעצם עוסקים בעיקר סביב המילים לא או כן, אני מסכימה או לא מסכימה, זה מתאים לי או לא מתאים לי, והם ממש ממש חשובים כדי לשמור על תחושת הכבוד שלנו, כדי לשמור על הפרטיות שלנו, וכמובן על המרחב האישי שלנו. עכשיו, למה גבולות בכלל חשובים בחיים שלנו? חשבתם על זה פעם? למה זה כל כך חשוב? נכון? למה מדברים בחינוך ילדים הרבה על הצבת גבולות, על איך מציבים גבולות? למה זה חשוב? הגבולות בעצם הם אלה שבונים את הבית הפנימי שלי. היכולת להציב גבולות בצורה ברורה היא ממש קריטית לחיים שלנו, כי היא ממש משפיעה על התחושה שאנחנו שוות בתוך החברה. היא ממש משפיעה על התחושה שיש לנו שקט, שיש לנו משהו ששומר עלינו, ולא כל אחד יכול להיכנס ולפרוס במרכאות לתוך העולם הפנימי שלנו, נכון? הצבת גבולות ממש חשובה וקריטית לשמירה על הבריאות הנפשית שלנו, על היכולת לשמור על עצמנו, על היכולת שלנו להגשים את הרצונות והחלומות שלנו בעולם, ובכלל על התחושה שאני ראויה ושמגיע לי. מחקרים ממש מראים שנשים רבות, באמת נשים רבות, מתקשות להציב גבולות, גם גבולות פנימיים לעצמם וגם גבולות חיצוניים. ממש מחקרים מתחום הפסיכולוגיה ממש מראים את זה שהקושי בלהציב גבולות מוביל ממש לזה שאנחנו לא מקבלות את מה שמגיע לנו, גם בתוך מערכות יחסים גדולות וכלליות, בתוך נניח עבודה, וגם כמובן בחיים האישיים. מה שזה גורם בסופו של דבר, שנשים רבות מסתובבות מתוסכלות, מרגישות שהן לא שוות, שהן לא מגיעות את מה שמגיע להן, ומצד שני, הן לא מסוגלות לעמוד על שלהם ולבקש את מה שמגיע להם, נכון? את זה שהן שוות בפועל. אז איך כל זה בכלל קשור לריצוי? אז הקשר בין גבולות לבין ריצוי הוא ממש קשר ישיר. כשאנחנו פועלות מתוך מנגנון של ריצוי, אז מן הסתם קשה לנו מאוד להציב גבולות לסביבה שלנו. למה קשה לנו להציב גבולות לסביבה שלנו? זה קשור קצת לשורשים שדיברנו אתמול, כי אנחנו מפוחדות שידחו אותנו, שלא יקבלו אותנו. ובגלל שאנחנו חיות שנים בתוך המנגנון הזה שנקרא ריצוי, אז התרגלנו שהגבולות שלנו פרוצים, שאין לנו את הזכות להציב גבולות בכלל, ואנחנו מוצאות את עצמנו כל הזמן שחוקות ועייפות, כי אנחנו כל הזמן עסוקות, מצד אחד, בלרצות את הסביבה ולתת לכולם את מה שהם רוצים, ומצד שני, בצורך הזה, באיזשהו אופן להגן על עצמנו, אבל אנחנו לא מצליחות להגן על עצמנו, ואנחנו ממש כל הזמן נמצאות במעין דיסוננס כזה. הרצון
או הצורך יותר נכון, מתוך המנגנון של ההישרדות לרצות את כולם, ומצד שני יש את הצורך רגע לשמור על עצמי, ואני לא מצליחה לשמור על עצמי, וזה יוצר כל הזמן איזשהו קונפליקט פנימי כזה מאוד גדול, שמאוד מאוד מאוד מעייף אותנו, ומאוד לוקח מאיתנו הרבה הרבה אנרגיה. וכשאנחנו לא מציבות גבולות ברורים, אנחנו ממש מרגישות שאנחנו חייבות לרצות את הסובבים אותנו, בין אם זה בני הזוג, הילדים, חברים או קולגות לעבודה, ואנחנו כל הזמן מאמינות שהאהבה והקבלה שלנו תלויה ביכולת שלנו לתת ולהתפשר כל הזמן, נכון? זה מנגנון הריצוי. אבל המפתח האמיתי הוא בדיוק הפוך. כשאנחנו לא מציבות גבולות, אז מנגנון הריצוי שולט בנו, וכשאנחנו מצליחות להציב גבולות, אנחנו מתחילות לעשות את הצעדים הראשונים בלצאת ממנגנון הריצוי ולהתחיל לשמור על עצמנו, ואז ממילא הבריאות הנפשית שלנו גם גדלה. אם אין לנו גבולות ברורים, אנחנו ממש מאבדות את עצמנו בתוך המרוץ הזה של לרצות את כולם כל הזמן. אנחנו שוכחות להיות נאמנות לעצמנו. מה זה שוכחות? אנחנו אפילו לא זוכרות שיש דבר כזה להיות נאמנות לעצמנו, נכון? וכשאין לנו גבולות חיצוניים, כמובן גם קשה לנו עם גבולות פנימיים, ואני ממש עוד רגע רוצה לתת תרגיל של איך אנחנו מתחילות להציב גבולות חיצוניים, אבל חשוב לי רגע להתייחס על גבולות פנימיים, בסדר? נשים מרצות נעות הרבה פעמים על הרצף שבין גבולות פנימיים מאוד מאוד נוקשים, לבין חוסר גבולות פנימיים בכלל. אני רוצה רגע להסביר את העניין הזה. בגלל שמאוד מאוד קשה לנו לשים גבולות לעולם החיצוני, ובגלל שאנחנו מרגישות שהגבולות החיצוניים שלנו פרוצים, וכל אחד יכול לבוא ולהיכנס למרחב שלי ולעשות מה שהוא רוצה כביכול, כן? לבקש מה שהוא רוצה, לקחת מה שהוא רוצה. התחושה הזאת שאני לא שמורה, אנחנו כל הזמן ננסה לפצות על זה בעזרת הצבת גבולות פנימיים מאוד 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 נוקשים. זאת אומרת שכשאני מרגישה שלי יש קושי בלהציב גבולות חיצוניים, כשלי יש קושי בלשמור על עצמי עם הסביבה שלי, אני אנסה לשמור על עצמי, הנפש שלי תחפש איזשהו פתרון אחר כדי להרגיש שאני בטוחה, שאני שמורה, ולכן אני אציב גבולות פנימיים מאוד מאוד נוקשים. זה יכול להיות בכל דבר, זה יכול להיות נניח באכילה שלנו, בכמות הספורט שאנחנו עושות, במה אנחנו מאפשרות לעצמנו או לא מאפשרות לעצמנו, אנחנו לא נאפשר לעצמנו נניח להתפנק, לקנות לעצמנו דברים חדשים, יהיה לנו גבולות מאוד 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 נוקשים ומצומצמים, כי ככה אנחנו מאמינות שאנחנו יכולות לשמור על עצמנו. זה גם קשור כמובן, אני אגיד רגע בסוגריים, לקול הפנימי הזה שמלווה הרבה מנשים שהן מרצות, אם לא את כולם, הקול הזה שמספר לנו כל הזמן שאנחנו לא שוות, שאנחנו לא מספיק טובות, שלא מגיע לנו, ושאנחנו חייבות להשתפר כל הזמן בכל תחום. ואז אנחנו ננסה ממש להחזיק גבולות חזקים פנימיים כדי לנסות להשתפר. כמובן שזה מצליח להחזיק ממש לתקופה, לא להרבה זמן, כן? זה יכול להחזיק, לא יודעת מה, גג חצי שנה, ואז מה שיקרה, אנחנו ניפול לצד השני. אנחנו ניפול למקום של חוסר גבולות, של ייאוש מעצמנו, וזה כמובן מנגנון מאוד מאוד לא בריא, זה מנגנון שממש מטלטל אותנו מקיצוניות אחת לשנייה, וגורם לנו עוד יותר לא להאמין בעצמנו. לכן העבודה, חשוב לי להגיד שהעבודה היא במקביל על איזון של גבולות פנימיים וגבולות חיצוניים. היום אנחנו נדבר על להציב גבולות חיצוניים, אבל בהחלט שווה להרחיב וללמוד על גם איך מציבים גבולות פנימיים בצורה בונה ונכונה. אני כן אגיד שגם אם אנחנו מתחילות אפילו מלהציב גבולות חיצוניים, זה מאוד עוזר לנו גם להתחיל להציב גבולות פנימיים בצורה ברורה, כי אנחנו מרגישות כבר יותר שמורות. אז אני רוצה ללמד אתכם תרגיל של איך אנחנו מתחילות להציב גבולות חיצוניים. כן, אני יודעת, זה לא פשוט. זה אף פעם לא פשוט לעשות את הצעד הראשון. זה לפעמים ירגיש שאתם עומדות להישרף, נכון? כי זה ממש ללכת נגד המנגנון האוטומטי הזה שלכם, המנגנון שדיברנו עליו אתמול, המנגנון הזה שמאותת לכם סכנה, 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 ואתם צריכות לאסוף את כל הכוחות שלכם כדי ללכת נגד המנגנון הזה. אני כן יכולה להגיד שככל שאנחנו עושות את זה יותר פעמים, זה נהיה יותר קל. הפעמים הראשונות הן קשוחות מאוד. אני ממש זוכרת את עצמי בפעמים הראשונות שהתחלתי להציב גבולות, הרגשתי שאני נשרפת מבפנים, הרגשתי שאני ממש עומדת למות, הרגשתי שאני נופלת לבור שחור, לקח לי ממש כמה זמן להתאושש מזה שאמרתי לא, מזה שאמרתי זה לא מתאים לי, מזה שאמרתי אני לא באה או אני לא רוצה. ממש לקח לי כמה שעות שישבתי בבית כדי לאסוף את עצמי מחדש. אבל אני באמת יכולה להבטיח לכם ולהגיד לכם, גם מהניסיון שלי האישי וכמובן
מכל הנשים שאני מלווה, שזה הופך להיות יותר קל ככל שאנחנו מתאמנות על זה יותר. זה ממש כמו ללכת לחדר כושר, נכון? בהתחלה להרים משקולות או לעשות תרגילים, זה מאוד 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 קשה, כי השרירים שלנו חלשים, אבל ככל שאנחנו עושות את זה יותר, זה נהיה יותר קל. אותו דבר, לחזק את השריר בפנים, השריר הזה ששומר על עצמנו, שאנחנו מגנות על עצמנו, שאנחנו מציבות גבולות בצורה ברורה, בסדר? גם מה שחשוב לי להגיד, שהרבה נשים מחברות גבולות למשהו מאוד מאוד נוקשה וכעסני, בסדר? כי זה הרבה פעמים מה שראינו בבית, אז אנחנו רוצות ללמוד משהו אחר. גבולות זה דבר טוב, גבולות זה דבר ששומר על עצמנו. אנחנו כמובן נרצה ללמוד איך להציב גבולות בצורה ברורה ונכונה, ואת זה אנחנו גם נעשה בעזרת השם בהמשך. אז התרגיל שאני רוצה להציג לכם היום נקרא עצור צף, בסדר? זה ראשי תיבות כמובן, עצור צף, עין, צדיק ריש, צדיק פי. אז מה זה עצור צף? השלב הראשון של העין, כן, זה עצירה, נכון? עצירה, אני חייבת לעשות פאוזה מתודית, יזומה, בין התשובה שלי לבין המנגנון האוטומטי שלי. כי מה קורה? נכון, הסברנו את זה קצת אתמול. מה קורה? מגיע אליי מישהו מבקש ממני איזושהי בקשה, או רוצה שאני אבוא איתה לאן שהוא לא חשוב מה, והמנגנון האוטומטי שלי, נכון אמרנו, קופץ הקול הראשון העדין, הקטן הזה של התשובה שלי, למה שהשני כביכול רוצה לשמוע, אז יצוף המנגנון האוטומטי שלי ויצעק סכנה, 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 את חייבת לענות את מה שהוא רוצה, אחרת את מסתכנת בזה שתישארי לבד, שידחו אותך, שישפילו אותך, כן, כל מה שדיברנו אתמול. לכן, אני חייבת לאמן את עצמי לנשוך שפתיים, ממש בצורה כזאת, ולא לענות. לא יקרה שום דבר אם אנחנו רגע נעשה עצירה, אם אנחנו רגע נשתהה בתשובה שלנו, וניקח רגע לנשום בתוך העצירה הזאת, כן? נגייס את הכוחות, נקשיב רגע לקון הקטן הזה האמיתי של מה אנחנו רוצות לענות, בסדר? עצירה, דבר ראשון, ומה אנחנו עושות בעצירה? אז קודם כל אמרנו את הנשימה הזאת, והדבר השני זה הצדיק. אנחנו מבררות מה הצורך שלי באמת, נכון? אני רוצה לדעת מה הצורך שלי באמת, למה אני זקוקה עכשיו, האם זה מתאים לי, האם זה לא מתאים לי, האם אני רוצה או לא רוצה, האם זה מתאים לערכים שלי ולאמת שלי. זה הזמן ממש להיות כנות עם עצמנו ולהיות קשובות לצרכים שלנו. הדבר השני שאני עושה בתוך העצירה זה רגש, אני מקשיבה לרגשות שעולים לי. אם אני מרגישה כעס, תסכול וחוסר נוחות, זה בדרך כלל סימנים שאני צריכה להציב גבול. זה בדרך כלל סימנים לזה שזה לא מדויק לי. אל תתעלמי מהרגשות האלה. ממש הרגשות האלה שעולות, לפעמים זה בא גם עם תחושות פיזיות, כמו דפיקות לב, כמו איזה כאב ראש, כמו איזה בלבול כזה. זה ממש סימן לזה שמשהו לא מדויק לנו. ואז, נכון, אמרנו עצור, עין, צדיק ריש, עצירה צורך רגש, צף צדיק, הצדיק הבא זה צעד קטן. הצבת גבולות, כמו שאמרתי קודם, היא מאוד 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 מאתגרת בהתחלה. זה ממש להרגיש שאני הולכת נגד כל המנגנונים שלי. אז חשוב שאנחנו נתחיל בצעד קטן, בסדר? ממש תבחרי מקום קטן, מקום שאת מרגישה בו יחסית יותר בטוחה להגיד את התשובה האמיתית שלך, את הרצון האמיתי שלך, את הצורך האמיתי שלך, את מה שבאמת את רוצה להגיד. אם זה לא מתאים לי, לא נכון לי, לא עכשיו, בסדר? אז תבחרי מקום קטן. בתוך מערכת יחסים אחת, לפעמים זה יכול להיות בתוך הבית שלנו, מול הבן זוג שלנו, הילדים שלנו, לפעמים זה יכול להיות במקום העבודה שלנו, מול קולגה, ומקום אחד קטן, וגם סיטואציה אחת ספציפית, למשל אני אקח בתוך הבית שלנו, בסדר, נניח בן הזוג ובא ואומר, יאללה בוא נשתתה ביחד, ואת עכשיו בכלל תכננת, לא יודעת, לשבת לאכול, או ללכת לקפל כביסה, בסדר? או לצאת עם חברה. אז את תגידי לו, את תנשמי רגע, תבררי מה הצורך שלך, מה את מרגישה, ואת תגידי לו, הייתי ממש שמחה, אבל עכשיו זה לא מתאים לי. בסדר? איפשהו תבחרי מקום קטן, סיטואציה קטנה שבה זה מתאים לך, שאת לא מרגישה שזה סוף העולם. והדבר האחרון, הפי, פשוט לא. מה זה אומר פשוט לא? ממש בפשטות להגיד את המילה, לא, לא מתאים לי, לא עכשיו. הרבה פעמים יש לנו נטייה שכשכבר אנחנו מצליחות להגיד לא, שאנחנו מתחילות עם הסברים נורא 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 ארוכים, מתוך הצורך להתנצל, למה זה לא מתאים לי, איך זה לא מתאים לי, להסביר את עצמנו לשני כדי שחלילה הוא לא ידחה אותנו. אנחנו רוצות להתאמן על לא פשוט. ההסברים האלה רק מעייפים אותנו, מבלבלים אותנו, ובסופו של דבר אנחנו מוצאות את עצמנו, אומרות את התשובה שאנחנו לא רוצות להגיד. לכן, תתאמני בלהגיד בלא פשוט וברור, בלי הסברים.
בסדר? לא זו מילה מאוד חזקה, מאוד ברורה, את לא צריכה להסביר את עצמך, השני מבין מצוין למה את מתכוונת, בסדר? אז עצור צף, בסדר? אני חוזרת ומסכמת. היכולת שלנו להציב גבולות היא קריטית ממש לשמירה על הבריאות הנפשית שלנו, לאיזון האישי שלנו, לחיים שיש בהם שמחה, מלאות, לחיים של רווחה. הגבולות מאפשרים לנו לא רק להפסיק לרצות את כולם, גם להיות נאמנות לעצמנו ולצרכים שלנו. אז חשוב לתרגל בצורה יומיומית, קודם כל הקשבה לרגשות ולצרכים שלנו, ואנחנו מתוך זה ממש נוכל ללמוד להציב גבולות. אז מה התרגול שלכם להיום? ממש עוד רגע אני מצרפת את דף העבודה, תקדישו רגע למלא אותו, ואז תבחרו מקום אחד, ממש כמו שלמדנו בעצור צף, ותתרגלו את התרגיל עצור, צף, עצירה, ברור הרגש, ברור הצורך, צעד קטן ולא פשוט, בסדר? תבחרו אולי אירוע שחוזר על עצמו, משהו שהוא לא גדול ומפחיד, שבו אתם ממש מסוגלות להתאמן בלהציב גבול. אני ממש אשמח שתמשיכו לשתף אותי איך ואיפה תרגלתם את התרגיל הזה. אל תשכחו לסמן אימוג'י אחרי שצפיתם, ובהמשך לענות על הסקר, שיהיה לכולנו יום מלא בגבולות בונים ותומכים ושומרים, ואני ממש כאן לשיתופים. נשיקות.